יש שירים שיש בהם זמר מסוים וזה מזהה את התמונה של הזמר. הבעיה שאם יש לזמר עדכון אחרי עדכון, נגיד תראה זה אותו זמר, זה שיר שונה, אבל אני אינטואיטיבית חשבתי שכאילו זה אותו שיר. הייתי רוצה שיהיה לי אפשרות לערוך בתוך שיר תמונה מן הסתם. נגיד עכשיו הנה אני בתוך העמוד שיר שלו ואני רוצה לשים תמונה אחרת, אני לא רואה שיש לי את האפשרות. אז שיהיה את האפשרות, אולי אם יש גם לזמר הזה עמוד משלו, מן הסתם יש לו, אז בקטגוריה של התמונות אם אפשר שכל פעם זה יתחלף לתמונה אחרת שלו מהתמונות של הזמר הזה, או שתמיד יהיה לי אופציה לשנות תמונה. כי למשל שירים כאלו זה לא מצא את התמונה של הזמרים, אז אם אני רוצה לשים תמונה, איפה אני מכניס אותה כשאני עושה עריכה בצורה ידנית? איפה אני דואג שיהיה תמונה לשיר? עכשיו נניח אני רוצה להעלות שיר ולא מהמולטילינקס, שיר בודד. בסדר, פה אני שם את הכותרת של השיר, אבל איפה אני שם את היוטיוב? אני לא רואה שיש לי פה מקום ליוטיוב.